אנחנו בפתיחתו של חומש חדש. וידבר השם משה מדבר סיני בו אל מועד באחד לחודש השני בשנה השנית. כמעט שנה עם ישראל נמצא לרגלי הר סיני. עם ישראל הגיע להר סיני באלף סיוון, ועכשיו אלף אייר, 11 חודש אחרי כמעט שנה לרגלי ההר, שנה של לימוד תורה, של מניעת המשכן, שנה של התכנסות מתחת להר, ועכשיו הולכים לעזוב, הולכים לצאת. היציאה עצמה תתרחש בפרשת בעלותך, בכף באייר, ופרשת במדבר וגם פרשת נשוא, כמו גם בעלותך, בעיקר עוסקות בהכנות לקראת היציאה מהר סיני. וההכנה העיקרית, הכותרת, אפשר לומר, של כל ההכנות, מתוארת כאן במפקד. חומש במדבר נקרא בחז"ל חומש הפקודים. מפקד שהכותרת שלו מאוד ברורה. אם בין 20 שנה ומעלה, כל יוצא צבא בישראל, תפקדו אותם לצבאותם, אתה ואהרון. משה ואהרון, אחרי שנה של תורה, ושנה של משכן, שנה שכולה התעסקות בקודש, מה עכשיו, עוזבים את הר סיני, מה הנושא? צבא. כל יוצא צבא, תפקדו אותם לצבאותם. זה הנושא שמיד כשיוצאים מהר סיני, עוזבים את המקום המיוחד הזה, מיד צבא. וכל המפקד הוא צבאי. חוזר שוב התורה, בכל פעם, בני ראובן, כל יוצא צבא, בני שמעון, כל יוצא צבא, כל הזמן יוצא צבא, יוצא צבא. והמטרה היא בסוף צבאות. בחנו בני ישראל איש על מחנהו ואיש על דגלו לצבאותם. כך נאמר בסוף פרק א'. יש אחר כך בפרק ב' גם דגלים, וגם שם לצבאותם. דגל מחנה יהודה לצבאותם, וצבאו, כל הזמן צבאותם, צבאותם, זה הנושא. כל יוצא צבא לצבאותם ודגלים לצבאותם. מסכם פרק ב', אלה פקודי בני ישראל, כל פקודי המחנות לצבאותם. 600,000, 3,550. היה אפשר לומר שיש פה חידוש, צבא. למה? כי עד עכשיו הקדוש ברוך הוא הוביל אותנו בניסי ניסים להר סיני. אבל מכאן ואילך אנחנו כנראה הולכים לקראת ארץ ישראל. ולקראת ההגעה לארץ צריך לארגן צבא. ולכן עוסקים במפקד ובסדר תנועה בעל האופי של צבאותם. אלא שלכאורה המושג הזה, צבאותם, הכינוי של עם ישראל כצבא, הוא מופיע הרבה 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 לפני כן. כבר בתחילת עשרת המכות, בפרשת וארא, בספר שמות, בתחילת המכות, עוד לפני אפילו התנין, שהמטה שהפך לתנין, נאמר בספר שמות פרק ז', והוצאתי את צבאותיי, את עמי בני ישראל בארץ מצרים בשפטים גדולים. עם ישראל לא לחמו אפילו משהו של מלחמה. הם לא התנהגו כצבא. הם לא לחמו עם המצרים. מי שעשה את הכל זה הקדוש ברוך הוא בשפטים גדולים.
והקדוש ברוך הוא לפני עשר המכות אומר, אני הולך להוציא את מי? את צבאותיי, את עמי בני ישראל. באיזה מובן הם צבאותיי? הם לא לוחמים בשבילך, הם לא עושים שום אקט מלחמתי. הם פשוט, אז למה, באיזה מובן הם צבאותיי? גם ביציאת מצרים עצמה, בפרשת בו, כשהקדוש ברוך הוא מכה ולוחם במו ידיו, מכה כל בכור. זאת מלחמה שהקדוש ברוך הוא עושה, אחרי שהוא מכה את כל הבכורים, והמצרים פשוט מגרשים את ישראל, מגרשים אותם, למהר לשלחה מן הארץ, אז נאמר, ואם מקץ 30 שנה ו-400 שנה, בשמות י"ב, פסוק מ"א, יצאו כל צבאות השם מארץ מצרים. מה זאת אומרת יצאו כל צבאות השם? איזה צבא? יש פה גברים, נשים בטף, או עם, נפיד אפילו תגיד רק הגברים, הם לא עשו שום אירוע לוחמני. אז באיזה מובן אנחנו נקראים צבאות השם? וכך גם בסוף פרק י"ב בספר שמות, בעצם היום הזה הוציא השם את בני ישראל מארץ מצרים על צבאותם. כל כך זה קשה, שהנציב מוולוז'ין, פירושו לספר שמות, על פי המכילתא, מחדש, שמה שכתוב פה, צבאותם, והוצאתי את צבאותיי, והוצאתי את צבאותם, זה בכלל לא עם ישראל. זה המלאכים. שכשעם ישראל ירדו למצרים, ירדו איתם מלאכים. וכשהקדוש ברוך הוא מוציא את ישראל למצרים, אז הוא מוציא גם את המלאכים שלו, ששמרו על עם ישראל ברמה מסוימת, ואז צבאותיי זה בכלל המלאכים. מה שבפשט קשה מאוד, הוצאתי את צבאותיי, את עמי, אז הוא צריך לחדש, את צבאותיי זה המלאכים ואת עמי זה מישהו אחר. אבל יותר לפי רצף העניינים, נראה שעם ישראל מכונה צבאות השם מראש, מנקודת המוצא. למה אני מוציא את ישראל ממצרים? כי הם צבאותיי. ויוצאים בני ישראל מארץ מצרים צבאות, ומה שמחזק אולי, שכשבני ישראל יוצאים ממצרים, אז כתוב שבני ישראל יוצאים בספר שמות בפרק י"ב, ויסעו בני ישראל מרמסי סוכותה כ-600,000 רגלי הגברים לבד מטף וכולי. אז המספר 600,000 גברים מופיע כבר ביציאת מצרים. וזה בדיוק המספר שמופיע גם אצלנו בפרשה. 600,000 גברים. עוד קצת. זאת אומרת, הצבא, אם זה אותם 600,000, זה אותם אנשים. אולי הצטרפו עוד טיפה. אלה שגדלו בשנה האחרונה, אבל התווספו בשנתון האחרון, מאז יציאת מצרים, עברה רק שנה. זאת אומרת, המספר 600,000 הוא המספר שאצלנו הפרשה מכונה צבאות, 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 צבא, וזה בדיוק אותו מספר שביציאת מצרים מכונה צבאות השם. אבל ה-600,000 האלו, הגברים, ביציאת מצרים, הם לא לקחו נשק. הם לא עשו שום פעולה צבאית. בכלל, אנחנו לא רואים בפרשיות השבוע של במדבר ונסו שום משהו שמסמן כלי נשק. עוסקים במפקדים, סדר תנועה, דגלים, מחנות, אף מילה על נשק, על הכשרה צבאית, על כלום.
חמושים. חמושים אפשר להגיד כל מיני פירושים, חמושים. אבל כשיצאו ישראל חמושים בתחילת פרשת בשלח, הקדוש ברוך הוא אמר להם, השם ילחם לכם. אתם לא צריכים להילחם. וגם בפרשת משפטים, הקדוש ברוך הוא אמר במפורש, שכשעם ישראל יגיע לארץ ישראל, הוא לא צריך להילחם. במפורש בפרשת משפטים, את אימתי השלח לפניך, ונתתי את כל אויביך אליך עורף, ושלחתי את הצירה לפניך, וגרשה את החיבי, את הכנעני מלפניך. מעט מעט הגרשנו, הכל הקדוש ברוך הוא עושה. הוא יביא צירה, ויגרש, וישלח, וזהו. לשון הגמרא במסכת סוטה, על שפת הירדן עמדה הצירה, וזרקה הרס על כל העניים, וזהו. אז באמת לא צריך צבא. כי אם הקדוש ברוך הוא הולך לגרש את כל הכנענים, ויש צירה שתעשה את העבודה, כך מפורש, אז הכל בסדר, והבתי את אויביך, המלאכי ילך לפניך. אז באמת לא צריך כל כך צבא. ואם תאמר, אולי זזו כמה דברים מאז פרשת משפטים, ואולי עכשיו כן צריך צבא לוחם, בפרשת בעלותך לא נראה ככה. כי פרשת בעלותך, כשעם ישראל יוצא לדרך, ושם שוב חוזר הביטוי צבא, וישא דגל מחנה יהודה ועל צבא, נחשם על ידה ועל צבא ועל צבא ועל צבא, נושאים כל הדגלים, כמובן יש חצוצרות, ואז נושאים, ויהי בנשוא אהרון, הוא הולך לראש המחנה, מה אומר משה? קומה השם ו... יפוצו אויביך וינוסו משנאיך. קומה השם, שהשם מגרש אותם. אהרון. אהרון מגרש את כל השונאים. כמו שהענן במדבר גירש את כל הנחשים והעקרבים והגן על עם ישראל, אז אהרון הולך לעשות מלחמה. אהרון יחתוך לנו את הירדן, אהרון יעשה הכל. יפוץ אויביך וינוסו משנאיך מפניך. בכלל, כל כך הרבה עיסוק במילה צבא, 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 כל כך הרבה מדברים על צבא. כאילו זה המהות של עם ישראל. והוצאתי את צבאותיי. אתם, מי אתם, עם ישראל? אתם צבאותיי. צבאות השם. זה הגדרה של עם ישראל. בסדר, יכול להיות שצריך להילחם בכנענים. נגיד שיצטרכו להילחם בכנענים. בסדר, צריך להילחם. אבל זאת ההגדרה הלאומית שלנו, צבאותיי, צבאות השם, זה המהות שלנו, זה לא הנושא שלנו. אנחנו עמו של הקדוש ברוך הוא, צאן מרעיתו, ויכול להיות שאנחנו גם צריכים להילחם, אבל זה לא המהות הלאומית שלנו. אז למה, איך שיוצרים מהר סיני, יש פה כזאת התרחשות כל כך חגיגית של פרשת השבוע שלנו, כל כך מרשימה, כל כך מפורטת, שהנושא הזה הופך להיות ענק, צבא, צבא, צבא. יותר מזה, חז"ל טוענים שבני ישראל כל כך רצו להיות עם דגלים, דגלי מחנה. כמה הם רצו שיהיו כבר דגלים. מה זה? איש על דגלו, באותות, לצבאותם, ועל צבא, דגל, מה זה? זה מה שיצא משנה של תורה. עוזבים את הר סיני, תורה. סוף, יצאנו מהתורה, מה עם ישראל בא לומר שעוזב את הר סיני? אנחנו צבא. זה מה שאומרים פה. פרשת במדבר, פרשת נשוא, פרשת הולכה. אנחנו צבא. האם זה רק אירוע לוחמני, ביטחוני, של צריך להילחם עם אויבים? ברוך אתה, אדוני, מלך העולם שהכל ימים ברוך. אי אפשר שלא לחבר את הר סיני
שהוא מוקד התורה, לאירוע הזה של צבא. כי אנחנו מוצאים שחז"ל מלמדים אותנו שבמעמד הר סיני ירדו כרוכים מהשמיים יחד הספר והסייף, ספרה וסייפה. ירדו יחדיו כרוכים מן השמיים. את מעמד הר סיני זה מעמד שבו יחד עם ספר התורה יורדת חרב. הביטוי, הקשר הזה בין חרב לתורה, אפשר להגיד אותו ברובד המוסרי. שתיזהרו, מי שלא ילמד, לא ילמד תורה, אחת דינו. כמו שאומר הלל הזקן, דלא יסיף, יסיף. דלא יליף, קטל החייו. תבחר, או שאתה לומד או שהרג. אבל אנחנו רואים ביטויים נוספים. הגמרא בכמה מקומות כשהיא רוצה לומר שיש דיון רציני בבית המדרש, נעצו חרב בבית המדרש. כשהגמרא ביבמות פרק שמיני רוצה לדון על מעמדו של דוד המלך, האם הוא כשר לבוא בקהל או לא, הגמרא אומרת, בא יתרא ישמעאלי לבית המדרש. מה זה ישמעאלי? חגר חרבו כישמעאלי ובא לדון, להתפלפל בתורה שבעל פה. וכשהגמרא בתמורה רוצה לומר שאותניאל חידש בפלפולו 3,000 הלכות, אז הגמרא אומרת, זה שכתוב כבש את קריית ספר, זה פלפולי ההלכות שלו. חז"ל מחברים הרבה פעמים בין לימוד תורה, בדגש על ההתפלפלות והחריפות של התורה, לבין אווירה לוחמנית. לכו לחמו בלחמי, איכן אתה מוצא מלחמתה של תורה, ואפילו אב ובנו, אומרת הגמרא בקידושין, ושני חברים עוסקים בתורה, נשים שונאים זה לזה, חרב אל הבדים. צריך, תורה זה אירוע של מלחמה. בספר תורה יש כתר לאותיות. הכתר זה העומק, כתרים. רבי עקיבא היה דורש כתרי אותיות, פלפלן עצום, עמקן אדיר, למדן שלא היה כמותו. דורש כתרים של האותיות, זה העומק של התורה, זה הפנימיות של התורה, זה הגודל של התורה. מה זה כתרי אותיות? כתר בארמית זה תגה. כמו שהלל אומר, להשתמש בתג החלף. תגים. אם נסתכל על התגים שבספר תורה, תסתכלו על התגים של האותיות, תמצאו שם חרבות. התגים הם בצורה של חרב קטנה. כלי זין. במילים אחרות, המהות של עם ישראל זה צבא. צבאותיי, בתוך המילה צבאות מסתתר אות. צבי, צב זה רצון. אומרים המפרשים שכל מקום שכתוב צב, צבי, צבאות, זה הכוונה רצונות, רצונות חזקים. ארץ צבי זה ארץ עם רצון חזק, צבאי צבאות, צבי צבאות, בספר ירמיה, צבי צבאות, הכוונה רצון מאוד חזק. צבאות, רצונות חזקים סביב האותיות. יש אותיות. על מה אתה רוצה, מה אתה רוצה מהאותיות? מה קורה שם? זה עם ישראל. המהות של עם ישראל, צבאותיי, זה העם שעסוק בלפצח את האותיות, בלהילחם
בלחגור נשק של גדולי עולם, של שכל, של עמל, צבאות. זאת המסקנה של הר סיני, זה מה שאמור לצאת מהר סיני. בהר סיני קיבלתם את התורה, את מה שכתוב, את האותיות. עד עכשיו הקשבתם, נו ועכשיו מה? בשביל מה, מה התפקיד שלכם? מה, להיות ארכיון? ארכיון שאמור לקחת את כל מה שנאמר בסיני, את כל האותיות, לצלם, לתייק ולגנוז בספרייה? לא. אתם ציב אותי, אתם בבית, בראתי אתכם כי אתם צבא. כי התפקיד שלכם עכשיו לקחת את מה שלתת לכם בתורה, ועכשיו מגיע, עכשיו האירוע העיקרי, להילחם. צבאות. בלב המחנה הלוויים, שנושאים את הארון, הם מסביב שבטים. וכל שבט ושבט עכשיו, מושך, יוצר בית מדרש בפני עצמו, בית מדרש פעיל חי, של עיון ומחשבות והשלכות, ואיך זה מתבטא בחיים. לכל בית מדרש יש דגל, יש משהו שמרומם, מה קורה? והדגלים האלו נקראים אותות. איש דגלו באותות, זה אותיות. כל דגל זה בעצם לקחת אות, את האותיות של התורה, ומה בשם אלוהים לדגול, מה אתה מתרומם משם, מה אתה מוציא משם? איזה עיונים, איזה כתר אתה מעל האות, הדגל שמעליה. לימוד התורה העיקרי של עם ישראל, תורה שבעל פה, של זה נועדנו, אומר התיקוני זוהר, שאני לא יודע בזה כלום, אבל הרב קוק מצטט פה, שזה הכל בעזרת כלי זין, כני נשק. הרב קוק מביא דברים של רמח"ל, והוא אומר על הרמח"ל שדבריו גבהו מאוד בסוד האלוקים הזוכים לבוא בסוד השם. אבל אני מנסה להסביר לכם, אומר הרב קוק, עושה לנו איתנו חסד, את מה שהרמח"ל הסביר את התיקוני זוהר, אז אני מנסה עכשיו לעשות לכם עיבוד של עיבוד בדרך שכל פשוט. יש ארבע סוגי נשק. כך אומר התיקוני זוהר, יש ארבע כלי זין במלחמה. יש לנו ארבע מחנות פה, ארבע קבוצות יסוד פה לפנינו. יש יהודה וראובן, אפרים ודן. אומר התיקוני זוהר, שיש נשק אחד שנקרא חרב, אחד שנקרא רומח, יש קשת ויש נשק שנקראת קירטה. קירטה זה קלע. בשפה שלנו היום יש תותחים, זה קלע כזה, טילים אני יודע מה. יש קשת, טילים טווח יותר קצר. או לא, בעצם יותר, אני חושב קשת יותר רחוק מהקלע, נכון? יותר רחוק. אז קשת זה הטילים, והקירטה זה הטילים טווח קצר, ויש חרב ויש רומח, שגם זה נעשה להבין את ההבדלים. אומר הרב, כשבאים ללמוד תורה, צריך להשתמש בארבעה כלי נשק. אירוע לימוד התורה הוא אירוע של מלחמה. צבאות. זה לא רק הלימוד. הנושא העיקרי זה איך האותיות הופכות לחלק מאיתנו. זה המהפכה. יש פה ספר, יש
באותיות, קיבלנו מסיני. זה מסע של החיים. זה מסע של החיים, איך האותיות האלו הופכות להיות במעבדה של המחשבות, העיון, בסוף זה חודר לנפש, זה מגיע לחיים, בסוף זה מתפשט בכל התרבות, בכל מה שלא יהיה, אבל צריך את המעבדה הזאת. זה ציב אותי. אתם הצבא, אתם תהפכו את הספר שבא מסיני לאירוע מתגלגל, חי, מגוון, עשיר, מעניין, בכל מי ש... זה הצבא, זו המשימה הצבאית שלכם. אתם ציב אותי, אתם תעשו את זה. וככל שתעשו את זה יותר, פחות תצטרכו להילחם עם אויבים. כי אם בחוקותיי תלכו ותהיו עמלים בתורה, קראנו בסוף ספר ויקרא, שכבתם ואין מחריד, שלחתי את הצירה לפניכם, הנושא הוא להפוך את האותיות לנפש. את האותיות לחיים. כי יש מסכים ומניעות בשכל. השכל שלנו יש לו מסך. צריך לבאר את המסכים, להתמודד עם העיכובים כדי לקלוט את התורה בתוך הנפש ולפקוח עיניים לעצמו ולאחרים, ושזה יגיע למעשים הבעיה היא לא התוכן הבעיה היא המסכים המסך המבדיל בין השכל ובין הנפש פה צריך צבא ועל ידי העיון בתורה, באותיותיה, לאט לאט, כוחה של תורה, העולם שניתן לנו בסיני, הופך להיות חיים בנשמה שלה. שלב ראשון אומר הרב, כשאדם רוצה להבין עניינים של תורה, גודל של תורה, ורוצה לתפוס את הדברים בשכל. קודם כל, בסיסי, לקלוט היטב מה קליטה גולמית, ראשונית, מה זה? לצייר אמיתת העניין, לתפוס את ה... להגדיר טוב את הנושא, מיד יש התנגדות. למה? כי... ההתנגדות הזאת היא בגלל שזה מאמץ, זה שינוי. אתה צריך עכשיו להתאמץ, לתפוס, להגדיר, לחדד את ההגדרה, את ההבנה, להשתקע קצת במחשבה. רואים שזה קשה. קשה להשקיע, למקד את המחשבה במחשבה. בנושא הרוחני, בתורה, וזה לא משנה אם זה עניינים של הלכה או עניינים פנימיים. יש אויב. ופה צריך... פעולה שנקראת רומח. מה זה רומח? רומח זאת פעולה, רומח הוא דוקר את הצד השני וממוטט אותו. פה ברומח זה עיקר מכה חזקה. זה עיקר הפעולה של הרומח, אתה צריך לה... פעולה מאוד מאוד חזקה, רומח בידו. כמו שנאמר על פנחס. פנחס כתוב, ויקח רומח בידו, דוקר. לדקור.
מה צריך לדקור? צריך לדקור את ה... את החולשה, את ה... את הבטלנות, את העצלות, את ה... תשאיר את זה ככה, למה להתעמק? אין כוח, זה מעייף, זה צריך לדקור. קודם כל, זה פעולה ראשונה חדה, פעולה נפשית. מכה שונו ברומח, הגברת השכל, להגדיר, לקלוט, לתפוס, לא להתעייף, לא להתעצל, לא להישאר בחוץ. אבל עדיין, רחוקה הדרך לקנות את האמת ולהחדיר אותה אליך. לפעמים אדם מבין משהו, אבל הוא לא לקח את זה לתוכו. הראיה שהוא לא משתמש בזה בדברים אחרים, הוא לא סובר, הוא לא מקשר את זה לעוד עניינים, הוא לא לוקח את זה לחיים שלו, להמשך הלמדנות שלו, להשלכות, הוא הבין. זה לא עבר חדר הלאה לתוך הזיכרון, לתוך האסוציאציות, לתוך... יש בלבולים שאינם מניחים לנפש לקנות את התוכן. וזה בעיקר עבודת מידות. עבודת המידות, המידות הרעות, שלא מאפשרות לנו לקחת ללב, לקחת לחיים, לקחת לכישורים הנפשיים, כי לא מרוויחים מזה כלום. הטענות, המידות הרעות מעלות כל הזמן טענות כאלו. מה יוצא מזה? זה לא נותן תאווה, זה לא נותן כבוד, זה לא נותן כבוד. מה עושים עם זה? בשביל מה לזכור את זה? בשביל מה לקחת את זה? בשביל מה זה? פה צריך חרב. כוח החרב זה מה שאנחנו קוראים דו-קרב, כזה, ככה. זאת אומרת, הרומח זה לנעוץ. החרב זה להתקוטטות כזאת. להתקוטט. צריך להתקוטט עם המידות הרעות. עם יצר הכבוד, עם התאוות, עם הדמיונות, עם כל הבלבולים של החיים שמסיחים את דעתנו, לא מעצם הלימוד, אלא להפוך שהלימוד, שהתורה, שהאמת של התורה תהיה חיי העולם נטע בתוכנו. אבל יש שלב יותר עליון של מלחמה. אדם כבר למד, ברוך השם, דברים חדרו לתוכו. אבל יש בעולם הרחב, לא בתוך המידות, יש את העצלות הראשונה, יש את המידות, יש בעולם הרחב כל מיני דברים שסותרים, לא מסתדרים התהליך שאתה מנסה לעבור. זה לא במידות שלך. יש רוחות אחרות, מה מקובל בעולם, אידיאולוגיות, טיעונים, מה המציאות אומרת, מה דעות אחרות, כל מיני דברים מסביב שאומרים, משדרים שדרים הפוכים. לפעמים זה שדרים אידיאולוגיים הפוכים, זה שדרים חברתיים, לפעמים שדרים בינלאומיים שכל העולם אומר אחרת. ובשביל שהתורה תהיה התורה של העם של עם ישראל,
הוא צריך לכונן את הקשת שלו למרחקים. זה לא רק עבודת המידות שלך בתוך עצמך וההתגברות על העצלות שלך בטווח קצר של רומח וחרב, אלא יש פה התמודדות יותר רחבה בטווח יותר רחוק, שכל מיני דברים, גלים, זרמים, עניינים שבאים מרחוק. וצריך עכשיו לפתוח מערכה גדולה ולהעמיד תורה על טילה, איך זה לא הטענה הזאת, האידיאולוגיה הזאת, האמת הזאת, וכל מיני דברים, איך זה עומד. שהתפיסה של התורה, האמת שלה, האמירה שלה בחיים, האמירה התרבותית של התורה, האמירה החברתית, המוסרית, בכלל, החיים, איך זה לקחת את התורה לחיים. יש פה מסביב, צריך לראות חיצים. וזה מעניין שאומרים בעברית לראות, מלשון להורות. אומר יונתן, ואני אורה את שלוט החיצים צידה אורה. זה לשון להורות, אורה שיש בזה ממש ביטוי של הוראה, של תורה. צריך להתמודד. נדרוך היטב, צריך לכוון, להיות מדויקים. צריך להיות, לפתוח את הרוחב דעת, רוחב עין, לפתוח את העולם. כדי שהתורה תרד מסיני למציאות, צריך חיצים. אנחנו לא לבד בעולם. יש בחץ יתרון. היתרון של החץ, שגם אדם שהוא לא מאוד מאוד חזק, יכול להצליח להיות יורה חיצים טוב. כל מה שאתה צריך זה למתוח את החוט, שזה לא פעולה פיזית מסובכת, למתוח את החוט. והדריכה הזאת של החוט שחררת את החץ, והוא יורה למאחור. גם נער יכול לעשות את זה. הקלע, מה שקורא הזוהר קירטה, זו פעולה שונה. גם פה אתה זורק, אבל החץ הוא בקלות אף רחוק. כשאתה רוצה עם הקלע לזרוק אבן, זה דורש כוח. אתה צריך לסובב חזק חזק, ולפי התנופה, לפי עוצמת התנופה של היד שלך, לפי העוצמה האישית שלך, ככה תצליח לזרוק את האבן. אם אתה לא מלא תנופה, מלא עוצמה, מלא כוח אישי שלך, אז האבן לא יהיה לה כוח, היא לא תגיע למרחקים, היא לא תפגע. היא תפגע, היא טווח קצר, או שהעוצמה שלה תהיה חלשה. זאת אומרת שהשיא של השיאים, שלא רק האדם להתמודד עם המידה הרעה שלו, עם העצלות שלו, עם מידות הרעות שלו, ולא נותן לעצמו לבבל, ועם מה שמסביב, בסוף בסוף, בשביל מה ניתנה תורה? ושאתה, תופיע אור חדש של תורה. והקדוש ברוך הוא יזמן לך איזשהו נושא, איזשהו מאבק, איזושהי סיטואציה, לא משנה, משהו שזה ידרוש ממך, אבל ממך ליצור איזו יצירה מיוחדת משלך. זה יכול להיות תובנה שלך, זה עיבוד נפשי שלך, זה משהו שאתה תיצור בכוח שלך, בחוזק שלך, משהו חיובי. והקדוש ברוך הוא תמיד יזמן לך איזשהו אתגר שהוא ייחודי לך. מכל מיני סוגים של אתגרים, יכול להיות שזה גוליית כזה, יכול להיות שזה לא יודע מי יהיה. ארי או דוב, לא, אבל הוא יהיה משהו שאתה צריך בסוף את העוצמה שלך. את כל העוצמה שלך, שאתה שולח את האבן, אתה צריך להפעיל את כל העוצמה שלך.
זה רצון, זה עוצמה פיזית, זה ביד, זה, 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 זה תנועה אדירה שהיא שלך. זה לא הדריכה של החץ. יש נשק, הנשקים היום, באמת אתה לא צריך כוח פיזי. אבל יש נשק כזה שאתה צריך את העוצמה האישית שלך. ואם בלי העוצמה האישית שלך אתה לא תצליח. זה הקלע. זה לא, לא בקשת, הכלי עושה את זה. בחרב, החרב חדה, ברומח. באבן, האבן היא לא, אין לה, היא לא חדה. היא לא ברזל. אין לה עוצמה מצד עצמה לאבן. היא לא, אין לך חץ, אין לך, הכל מה שעושה את האבן הזאת. מה שעושה את האבן הזאת לנשק זה העוצמה האישית. ואם אתה רוצה להיות משיב מלחמה שערה, והקדוש ברוך הוא מביא לך מבחוץ, מה? אבנים? הוא בא לומר לך משהו. איפה האמירה שלך בתורה? בפרשת השבוע שלנו סופרים אחד אחד. כי בסוף, בסוף, בסוף צריך להגיע לשם. שכל אחד, אבל כל אחד, צריך לעבור את כל ארבעת השלבים, אבל בדגש על השלב הרביעי. הקלע. תראה איך דוד זוכה למעלה העליונה שלו. איך הוא, תראה מה זה. איפה, איך דוד מגיע לשיא השיאים שלו. פורץ דרך חדשה בקלע הוא פה. בקלע. גוליית בא מולו עם חרב ורומח וקשת ענקית. יש לגוליית. דוד, בקלע. זה העוצמה שלי. זה אני. זה תורה שלי. זה תורה שאני איבדתי ובררתי וקלקחתי. והיא אני. תורה דילי. וככה דוד פותח ספר תהילים בתורת השם חפצו בתורתו. את התורה שלי, בשביל זה כל האתגרים באו מבחוץ. הקדוש ברוך הוא תמיד יזמן לנו אתגרים מבחוץ, בשביל מלחמתה של תורה. אתם ציב אותי, נועדתם בשביל זה. המהות שלכם זה להפוך את התורה למשהו עוצמתי בחיים שלכם, למשהו שיחדור לתוך הלב שלכם והנפש שלכם, ויתמודד עם כל העבודות זרות, עם כל התודעות ויופיע בחיים, לא למעלה על ההר, בכל המקומות, וינוס אויביך, זה בא לעשות מהפכה בעולם. אתם צבאותיי, רק דרככם התורה תהפוך, למציון תצא תורה ודבר השם ירושלים. בשביל זה אתם צריכים לעבור תהליך, וזה לא יקרה בלי מלחמה. כי המלחמתה של תורה זה גורם לך, כי אתה צריך עכשיו, בגלל שקשה, לעבוד עם הרומח, ואתה צריך עכשיו לעבוד עם החרב, ואתה ככה קורה לך משהו. אתה צריך לראות חיצים, תראה מה קורה לך, אתה פתאום מוציא מחשבות, ותפיסות עולם, ומתמודד עם זה, ועם זה התורה הולכת וגדלה, היא הולכת יותר משמעותית לך, יותר אתה מבין אותה, ויותר היא חודרת לך לחיים, ואתה יותר מתחבר אל האמת שלה, אבל זה בסוף צריך להיות אתה, אישית, עם העוצמה שלך. וככל הקלע הזה שהכל רק מכוחו של הזורק. עם הדעת שלך והלב שלך. את כל המהלך הזה שאני אומר לכם בקיצור ואני מבקש סליחה כי בטוח לא אמרתי נכון, אז רב קוק גם מבקש סליחה. כי הוא מנסה להסביר את הרמח"ל, שמנסה להסביר את התיקוני זוהר. אז הוא אומר, זה הנראה ליונתי בביאור פשוט, ואם שגיתי, יחפר השם בעדי. קל וחומר בן בנו של קל וחומר. זה בפנקסי ראייה, דלת, עמוד תף למד דלת עד תף למד זין. ארבע כלי זין.
יוצאים מהר סיני להילחם, בוודאי בשביל זה. אלא מה? מי שלא יילחם מלחמתה של תורה, התורה תישאר על ההר. היא תישאר כתובה בספר, היא תישאר בספרייה. ספריות, מלא ספריות. יהיה אותיות, יהיה כתובים, הכל כתוב. אנשים יקראו את זה כמו שקוראים הרבה דברים, אנשים קוראים בעולם. אנשים קוראים ספרים, קוראים עיתונים, קוראים מחקר, קוראים, אנשים קוראים. יש ארכיון מסודר וקוראים הכל. לא, לא, בשביל זה הקדוש ברוך הוא הביא תורה. את זה הוא יכול לתת גם לכל העמים. להביא להם ספר, יש ספרייה ואנשים יקראו. אבל אתם עמי, צבאותיי, אתם הצבא שלי. כן, אתם צריכים להיות צבא, אתם צריכים להילחם. כי רק ככה התורה תהפוך לחודרת, משמעותית, עושה שינויים פה במציאות, בנפש, בעולם, בתפיסות, בזה, והיא בסוף צריכה להגיע לייעוד שלה. אתה צריך להיות משהו, לייצר אור חדש של תורה שלא היה כמותו. ולכן כל אחד צריך לעבור את המלחמה הזאת, כי כל אחד צריך להוציא לפועל אור חדש של תורה. גילוי מיוחד, ולכל אחד יהיה אתגר שאין לחברו, בשביל הקלע שלו, והאבן שלו צריך להוציא לה. כי האבן, הלוחות אבן, עכשיו צריך להיות אבן שלך. דוד לוקח 5 אבנים מהנחל. יש נחל, 5 אבנים, 5 חומשי תורה שלך, בילקוט שלך. יש על דגלו לצבאותם, זה האותיות, זה הרצון, הצבא, זה הרצון לעמול על האותיות. זאת בדיוק ככה יוצאים מהר סיני. זה מה שאמור להתרחש כשיוצאים מהר סיני, כלומר יוצאים מהאירוע של לקבל את האותיות. קדימה, לעבד, ובוודאי שיהיו מלחמות. אלא מה? גם אם לא יהיה אף אויב פיזי, יהיו אויבים. תמיד יהיו אויבים. הקדוש ברוך הוא יביא אותם בכוונה. כל מיני סוגים בשביל להוציא לפועל עוד ועוד ועוד הערות של תורה. ועוד העמקה ועוד התרחשויות נפשיות ואישיותיות של תורה. חיי עולם נטע בתוכנו, זו תורה שבעל פה. ככל שישראל יותר הם צבא השם, ככל שישראל יותר הם צבאותיי, אז הם לא צריכים רומח ביד ולא צריכים חרב ביד. כי הם מלאים רומחים ומלאים חרבות וקלעים וחיצים כל הזמן. פחות ופחות צריכים. כי דוד יורה חץ אחד, אומרת הגמרא, ובחץ אחד מפיל 800 חללים. מאוד חסכוני. קשת נחושה זרועותיי. דוד יורך חץ אחד, קשת ענקית. אמר אמור לדוד, אתה לא מסוגל לדרוך קשת כזאת גדולה? אמר, אני אצליח. למה? השם מעזרני כוח למלחמה. קשת נחותה, זרועותיי, נחושה זרועותיי. היה יורך חץ אחד, 800 חללים בפעם אחת. זה יותר מהטילים המכווננים. טיל אחד. עובר מאחד לאחד. ככה, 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 ככה. הקדוש ברוך הוא קורא לנו לראות בחיצים. עם ישראל יורה חיצים. חיצים וחיצים נגד חיצים. אבל זה צריך להגיד, לעשות בעיקר צבאותיי, צבאותיי, זה מי אנחנו באמת, שמה עיקר החיצים שעם ישראל צריך לעשות. שזה ניתנה תורה. לעסוק בעיקר החיצים האמיתיים. מה התורה אומרת על כל מה שמסביב? באופן מאוד מוזר, הקדוש ברוך הוא מביא את הדבר הכי פרימיטיבי שיכול להיות, אבנים. אבנים? מה זה אבנים? מה, אנחנו האדם הקדמון?
איזה אבנים? האבן היא מאוד אישית. האבן היא פוגעת אישית. רשעים, ארורים, זורקים אבנים עלינו. יהודים נפצעים קשה מאבנים. יהודי אחד פצוע קשה מאוד מאבנים. זה נורא, ימח שמם. הקדוש ברוך הוא מצפה מאיתנו להיות כל אחד דוד המלך. כל אחד כאלה. מה אתה או מה התורה חוללה בך? מה אתה מייצר מהתורה? יש לך אתגר בחיים, תסמן אותו טוב, ברור לי. לכל אחד בסוף יש משהו שהוא צריך שאף אחד לא יכול להחליף אותו. איזה בירור, איזה העמקה, איזה עניין שהוא הפך אותו, זה המעבדה שהוא עשה, אף אחד לא עשה את זה בשבילו. זה פה, זה כאן, זה חזק, זה העוצמה האישית שאתה בנית מהתורה. שאתה הפכת את האישיות שלך לכל האבן. שזה הקדוש ברוך הוא פוקד אותם על פי השם, זה משה פוקד, מי פוקד? תיתן למישהו לפקוד. ויפקוד אותם משה, משה שנותן את התורה, הוא זה שפוקד את האנשים. זה המשך של מתן תורה. זה המשך של מעמד הר סיני. לפקוד אחד, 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 כל, אתה, כן, כל אחד. ויפקוד אותם משה. איש איש, שאו את ראש כל הדת. זה רוממות. זה דגלים. שם אלוהינו דגול. הכל מוביל אל עם שלם שמעבד את התורה שניתנה לו בסיני. בלב המחנה, אהרון. אהרון הברית. כך בסוף הפרשה יש את ארון העדות, את הכלים, זה לב העניין, אבל כל המחנה הולך סביבו. זה מתחיל מהמעטפת, אחרי זה הלוויים, בסוף מגיעים ללב, שם לפני. זה הכל בא, איך התורה הזאת מסיני, איך היא הופך להיות מעובדת לתוך החיים, מלחמתה של תורה. אומר לנו הנביא הושע, נקרא בעזרת השם הפטרת במדבר. והיה מספר בני ישראל ככל הים אשר לא ימד ולא יספר. ובסוף ההפטרה מנבא לנו הנביא הושע, שבעזרת השם, כשאנחנו נכרות ברית עם הקדוש ברוך הוא, שלרסתיך לי, של אירוסין, של שייכות, של לקחת לחיים באמונה, וקראתי להם ברית ביום ההוא, ואז מה? כשאתם תקחו את התורה ללב שלכם, קשת וחרב מלחמה, אשבור מן הארץ, וישכבתים לבטח. לא יצטרכו. קשת וחרב מלחמה. למה? כי יש מלחמתה של תורה. כי התורה הופכת לתוך החיים. הקדוש ברוך הוא ייתן כוח ועוצמה לצבא הגנה לישראל, לכוחות הביטחון, לכל המנהיגים הנפלאים של עם ישראל, להקות מכת חרב והרג ואובדן, שבעתיים אל חקם, חרפתם אשר חרפוך השם. אבל דווקא כשעוזבים את הר סיני, זה הזמן לשים לב שיש פה המון אנשים.
אור הלבנה יותר חלש, עוזבים את השמש, ופתאום רואים את כל הכוכבים. הרבה צבעותיה. יש פה המון אנשים בעם ישראל. כולם צריכים ללמוד תורה, כולם צריכים להיות תלמידי חכמים. בוודאי שצריך להכות באויבים בעזרת השם, ושהם יכה אותם, אבל צריך לדעת מה הנושא העיקרי. הנושא העיקרי זה שכל ילדי ישראל הם כוכבים. הם צבא השם, הם צבא שמיים. כל ילד בישראל הוא צריך להיות כולו תורה, כולו אהבת תורה, כולו עמל של תורה. כל נער. כחיצים ביד גיבור, כמיני הנאורים. זה המפעל הגדול שלנו. זה כואב. זה כואב מאוד. אמר לי בוגר של הישיבה, הוא הלך לעיר, לישראל, עיר חשובה מאוד בישראל. אמר לי, אני לך לחטיבת ביניים, לתת להם שיעור על חג השבועות. אמר, עברתי כיתה, כיתה, ככה. כל חטיבת ביניים, כיתה, מלא כיתות, עיר רגילה, אפילו היית אומר מסורתית. נותן שיעור על חג השבועות, אמר, לא היה אפילו ילד אחד שידע שחג השבועות זה חג מתן תורה. אף אחד לא ידע את זה. מה, אני הכנתי להם שיעור כזה כבר של משמעויות, ואנשים לא שמעו אף פעם. שעוד שבוע, חג השבועות, הם יודעים שיש חג כזה, אבל שזה חג מתן תורה, הם לא שמעו אף פעם. זה קורע את הלב. זה כואב. זה עם ישראל, אנחנו צבא השם. להאיר את הלבבות שלנו, לאהבת תורה, לחיי תורה, למלחמתה של תורה, לשמחת התורה, שהם החיים שלנו. בשביל זה צבאותיי, בשביל זה נועדנו. זה המהות הלאומית שלנו. כן, אנחנו, המהות הלאומית שלנו, זה צבאות השם. זה המהות הלאומית שלנו. לקחת את התורה ועל ידי המלחמה הזאת, שהיא חודרת החיים. זה המהות הלאומית של עם ישראל. תורה שבעל פה. כי הם חיינו ואורך ימינו, ובהם נהגה יומם ולילה. שבצעת השם, מלחמת חג השבועות הזה, תנצא בתשועה גדולה, ובעזרת השם מלחמת חג השבועות הזה תהיה מלחמה שברכת שמיים תופיע עלינו. ברכת השם עם רומים על כל ישראל, על כל ארץ ישראל. שבת שלום וחג שמח.